אז אנחנו שני יושבי ראש של האגודה, שנינו נמצאים בקוביות, גילה הרן כאן יחד איתי, ואנחנו כמו כולנו ככה נמצאים בשיאה של המלחמה. כרגע יש הפוגה, כולנו דואגים, כולנו חוששים מה עומד לקרות. אנחנו משתדלים כמה שאפשר להיערך למצב ולתת תשובה עם הרצאות, עם תרגילים, עם הערכויות, משתדלים לתת תשובה. מי שעוזרת לנו הרבה זאת שרון, שנמצאת גם כן איתנו כאן בזום, והרבה אנשים, יעקב גם כן נמצא איתנו בזום, הוא מעביר הדרכות למטפלים, ואנחנו עושים מה שאפשר לעשות במצב חירום הזה. ואני אגיד שגם אנחנו בתחילת שנה עדיין, אז אנחנו בשיאה של ההרשמה. את רוצה לציין עוד דברים, גילה? מה שחשוב זה שהחוויה הזאת של הקהילה שלנו, הביחד, המפגשים האלה בעיניי הם מהותיים, למרות שאנחנו בתוך הקוביות, אבל עדיין יש פה איזושהי תחושה של ביחד, דווקא בתקופה הזאת. ושכן, שרון עושה לא רק עבודה נפלאה נקודתית, אלא גם עתידית, ויצאנו עם אפשרות לחידוש הרשמה או להרשמה מחודשת באגודה, בהרשמה מוקדמת במחיר מוזל יחסית, ואנחנו מבטיחים ומתחייבים גם בשם ועדת השתלמויות שמאוד מאוד פעילה, הייתה פעילה לתוכנית 2024 הסטנדרטית, ועכשיו עושה את ההתאמה למצב הנוכחי, ואני ושלמה אנחנו מודים לוועדת ההשתלמויות, לשירה ולמאיה, וזהו. אני חושבת ששלמה, אנחנו מארחים היום דרומית לשעבר, מעבירה לך את רשות הדיבור להציג את מרלן מאור. כן, אז אני אגיד כמה מילים על מרלן. פסיכולוגית קלינית מדריכה, בעבר מנהלת ופסיכולוגית ראשית בעמותת עמך, שעמותת עמך שימשה, אני לא יודע, אני חושב שלא בהווה, כמרכז חוסן כעשור. מרלן יושב ראש חטיבת הילדים והנוער באגודה לפסיכותרפיה פסיכואנליטית, מרצה ומדריכה בבתי ספר לפסיכותרפיה ובמכון לפסיכואנליזה קבוצתית, קליניקה פרטית בכפר הריף, מקום מקסים ונהדר. כן, שלא הרבה מכירים. בבקשה מרלן. אוקיי, תודה שלמה, ותודה לכולם. אני חושבת שזה לא ברור בימים אלה שאפשר למקד את הקשב בדברים אחרים, חוץ מלשמוע ולראות מה קורה עם החטופים, ולהתמקד בכל כך הרבה דברים חיצוניים שמתקיפים אותנו, להתנתק מהם ולהצליח להיכנס ככה לאיזשהו עולם אחר. בחרתי בשם של ההרצאה הזו, השם שנתתי לה זה גיבורים בעל כורחם. נתתי את השם הזה כי אני חושבת שכל מי שעבר ועובר את הדברים המזוויעים האלה הוא גיבור. הוא גיבור לא רק בגלל מה שהוא עבר, אלא גם בגלל מה שהוא יצטרך לעבור. אתם יודעים, היום הייתי באזכרה במושב שלי, אזכרה לשתי בנות ואימם שנקברו אצלנו במושב מקיבוץ בארי, כי אי אפשר לקבור שם, וראיתי את הנערות מקיבוץ בארי שמקיפות את הקברים, בוכות על הקברים, וחשבתי על זה שהן באמת גיבורות בעל כורחן, גם בגלל כל הדברים שהן נאלצות להתמודד, וגם בגלל כל הדברים שהן עוד ייאלצו להתמודד איתם. אז אני חושבת שבאמת אני חושבת שהשאלה הכי גדולה שעולה עכשיו זה איך אנחנו עוזרים, איך אנחנו יכולים לעזור לאנשים האלה, במיוחד מהמעגלים הראשונים,
שבאמת עברו ועוברים תופת. וזה לא פשוט. אני חושבת כשהייתי במלונות באילת בשבועות הראשונים, אז הרבה מהמפונים שאלו אותי, איך את יכולה לעזור? איך אפשר לעזור? אתם בכלל יכולים לעזור? איך אפשר להעלים את הכאב הזה? זה עוד אלה שיכלו לדבר, כי היו עוד הרבה כאלה שלא יכלו לדבר. ואני חושבת שאת הכאב ואת מה שהיה, לצערי הרב, אי אפשר למחוק, אבל אולי מה שאפשר לעשות, וזה גם מה שאמרתי להם, זה לנסות לראות איך חיים עם הכאב, איך ממשיכים לחיות עם מה שקרה, לחיות עם הכאב, וזאת משימה מאוד קשה. אני רק אזכיר שביון התייחס לזה, להבדל בין to feel the pain and to suffer the pain, שבעצם to feel the pain אני חושבת שכולנו מרגישים בעוצמה זו או אחרת את הכאב. כמובן שמי שנחווה באופן ישיר, הכאב הוא חותך ובלתי נסבל, ולהעביר את המצב הזה למצב to suffer the pain, כן, to suffer the pain זה התרגום הוא פחות טוב בעברית, אבל זה יותר מתקרב לרעיון של הכלה. זאת אומרת, להצליח להכיל את הכאב בצורה כזו שיהיה אפשר לעשות איתו משהו, להפוך אותו למשהו שלא צריך כל הזמן להרחיק, שהוא לא איזה חפץ זר או גוף זר בנפש, ואפשר יהיה להמשיך איכשהו לבנות איתו את הנפש מחדש בצורה כזאת שיהיה אפשר גם להמשיך לחיות. אני חושבת שזאת המשימה. ושוב, כמו שאמרתי, זאת משימה מאוד קשה. בהרצאה הזו היום אני אנסה לתת כמה אנקדוטות שיכולות לעזור לנו לגבי מטופלים שככל הנראה יסבלו מפוסט טראומה או מקומפלקס טראומה, ויצטרכו את עזרתנו לטווח הארוך יותר. לא כולם הגיעו לטיפול, וחלקם ייקח זמן עד שהגיעו לטיפול, כי אנחנו יודעים שיש תופעה כזו שנקראת אנקפסולציה של הטראומה, זאת אומרת שלוקח זמן עד שאפשר לבוא, לגעת, להתייחס, שלא לדבר על למצוא את המילים המתאימות. ניצולי השואה השתמשו בשירותים פסיכולוגיים 20 שנה אחרי הטראומה, נפגעות תקיפה מינית מגיעות גם הרבה פעמים שנים אחרי הטראומה, אבל אנחנו מקווים שזה לא ייקח כל כך הרבה זמן במקרה הזה. אז מה שאני אנסה לעשות זה לחלק את ההרצאה בעצם לשני חלקים. בחלק הראשון אני אתן יותר איזושהי תמונה שהיא תמונה דיאגנוסטית קלינית, לא רק כדי להבחין נכון, החלק האבחוני ה-DSM הוא פחות חשוב לנו, אלא על מנת באמת לחדד את החשיבה ואת המענים לכל מיני תופעות שאנחנו רואים ונראה כנראה עוד במטופלים שלנו. ובחלק השני אני ארצה להציג ולדבר על כל מיני תהליכים שכיחים בטיפול שכדאי לשים לב אליהם. ובמובן הזה אני מתייחסת לתהליכים שהם דינמיים, אבל אפשר לשלב את התובנות ואת החשיבה בכל סוג של טיפול. זאת אומרת, אני לא מכוונת דווקא לטיפול זה או אחר, אני באה מהמקום הדינמי, אבל אני חושבת שזה חשוב בכל סוג של טיפול, ואנחנו יודעים שיש המון סוגים של טיפולים שמוצעים לנפגעי טראומה ל-PTSD, החל מ-PE שזה חשיפה, ו-EMDR ו-SE שמערב את הגוף, וגם כל מיני גישות נרטיביות וגם דינמיות, ואני חושבת שהמגוון הכל כך גדול, ולא אמרתי את כולם, נובע מזה שבאמת אני חושבת שעדיין אנחנו לא יודעים איך לתת מענה כמו שצריך לאנשים שסובלים מטראומות מתמשכות או מפוסט טראומה, ואנחנו נצטרך ללמוד הרבה על התחום הזה. אז אני מתחילה קודם כל עם החלק הראשון. דרך אגב, אם יש שאלות אפשר לכתוב אותם בצ'אט,
אפשר גם לעצור, אפשר גם לשמור אותם לסוף. אני לא יודעת שלמה איך אתם מעדיפים, איך אתם נוהגים לעשות. אתה על מיוט. שלמה, אתה על מיוט. אני אענה גם וגם, שלמה זה בסדר, גם אפשרי בצ'אט, וגם אולי בסוף, מה שאולי לך יהיה יותר נוח, מרלן. אוקיי. לי זה בסדר גם לעצור, אבל איך אני בהחלט אפשר גם לשמור את הדברים לסוף. אוקיי, אז ככה, אז נתחיל קודם כל מהתמונה הקלינית שאנחנו כנראה נראה. אני קודם כל אדבר ממש בקצרה קצת DSMית, ואחרי זה אנחנו נעבור יותר לתפיסה הקלינית והדינמית. אז לפי ה-DSM מה שאנחנו רואים זה באמת את ה-PTSD שמופיע אחרי אירוע טראומטי. בהקשר הזה אני חייבת לציין שבגלל השינויים שחלו בהגדרה גם עדות לאירוע טראומטי, למשל אבא שדיבר בטלפון עם הבת שלו בזמן שהיא נורתה, גם הוא יהיה חשוף ל-PTSD, גם אנשים שהיו בסביבה וראו רציחות או זוועות, וגם אנשים שהיו חשופים לסרטונים. כל המצבים האלה מעלים פחד, מוות, חוסר אונים בצורה קיצונית, ואם האדם לא מצליח להתגבר על הסימפטומים או הם לא עוברים אפילו באופן ספונטני, אז אנחנו נראה אותו סובל מ4 קטגוריות של סימפטומים. סימפטומים הימנעותיים, כלומר איזשהו רצון, איזשהו חשש לפגוש גירויים שיזכירו מחדש את האירוע. זה יכול לבוא לידי ביטוי בצורה של הימנעות למשל, או צמצום מאוד מאוד גדול של התפקוד. סימנים של חודרנות, אוקיי? שחודרנות זה בעצם זיכרונות שפולשים באופן בלתי רצוי, פלשבקים, עוררות יתר, כן, כל דבר קטן גורם לדופק שלנו לעלות, והפרעות בקוגניציה ובמצב הרוח. בדרך כלל 10-15% יפתחו PTSD, אבל בגלל שהאירוע הזה היה יותר קיצוני מאירועים אחרים, גם בגלל האכזריות שלו וגם בגלל מידת ההפתעה שלו, אני תכף אדבר על עניין ההפתעה, אז יש לנו סיכוי רב יותר שאחוזים גדולים יותר יפתחו PTSD, ובואו נוסיף לזה גם את המצב המתמשך, חוסר ידיעה וחוסר אונים של משפחות של חטופים או של אנשים שבעצם נעלמו להם אנשים, קיום של איזושהי תשתית טראומטית מוקדמת יותר. אנחנו יודעים שהרבה אנשים מהעוטף גם סבלו לפחות מ-PTSD חלקי, הפליטות שקיימת עכשיו הרבה מאוד ותתקיים כנראה גם לאורך שנים, כל זה מעלה את הסיכוי ל-PTSD. מבחינת הקומפלקס טראומה, בעצם זה מה שנקרא טראומה כרונית. כאן אנחנו מדברים על בדרך כלל הופעה מתמשכת וחוזרת של אירועים טראומטיים, שגורמים לאיזשהו שינוי אישיותי. אנחנו לא נראה פה תמונה של PTSD מלא, אנחנו נראה אולי חלק מהסימפטומים, אבל הדגש יהיה באמת על השינוי האישיותי. זאת הבחנה שלא תמצאו אותה ב-DSM, רק ב-ICD, היא ניתנה על ידי ג'ודית הרמן בספר של הטראומה וההחלמה ב-1992, ובעיקר אנחנו רואים את זה בקליניקה. עכשיו למה אני מבלבלת לכם את המוח עם כל ה-DSM? כי אני רוצה רגע להגיד לכם מה אנחנו רואים בשטח. מה שאני ראיתי בשטח, כן, שמעתם כבר שעבדתי בעמותת עמך ועם נפגעי טראומה שונים וגם ניצולי שואה של נפגעי טראומה, זה שבעצם קשה לעשות איזושהי חלוקה כל כך סכמטית מבחינת קלינית ל-PTSD או טראומה מורכבת. הרבה פעמים התמונה היא הרבה יותר מטושטשת וגם מבלבלת. כי בפועל, כמו שאני רואה את זה, PTSD וקומפלקס טראומה יכולים להיות על רצף. לפעמים אנחנו נראה אנשים שהם מאובחנים כמו PTSD, אבל אנחנו נראה שהמשבר העיקרי שלהם הוא משבר זהות, והם עסוקים בו. אנחנו רואים שהסלף שמתנפץ, ובעצם זה הופך להיות המוקד. לפעמים אנחנו נראה אנשים שבעצם עונים לקריטריונים של קומפלקס טראומה, אבל דווקא אצלם נראה גם סימפטומים מאוד חזקים, של פלשבקים, של חודרנות, של דיכאון,
אז לכן אני חושבת שהיה לי חשוב לציין את זה, כי התמונה בפועל היא מאוד מורכבת. שלא לדבר גם על זה שיש הרבה דמיון בין אנשים פוסט-טראומטיים לבין תופעות של אבל, כן? אבל כרוני, אבל טראומטי, או אובדן אובייקט. אבל בכל זאת יש שוני ביניהם, כי כשמדובר על, קודם כל תהליכי אבל הם חלק מטיפול תמיד בפוסט-טראומה, כי תמיד זה מלווה באבל, גם אבל על החיים שהיו, גם אבל על אנשים שכבר אינם, גם על מי שאני לא אהיה יותר, אבל בכל זאת כשזה מלווה ב-PTSD האבל הוא הרבה יותר מורכב, יש הצפה הרבה יותר גדולה של האגו, והאירוע הרבה פחות ניתן לעיכול, ולכן האגו יותר מעדיף להיפטר מהטראומה ולא להיכנס לתהליכי אבל ואובדן, ולכן התהליך של להגיע לאבל הוא הרבה יותר קשה. דבר נוסף, יש הרבה מסכות להפרעות פוסט-טראומטיות. לפעמים אדם יכול להגיע אלינו פשוט בדיכאון, זה יהיה הסימפטום הכי גדול, ואנחנו נחשוב שבאמת הוא סובל מדיכאון, פחות נראה את כל הסימפטומים היותר, בוא נגיד, ברורים של פלשבקים והימנעות ודברים כאלה, אבל אם אנחנו ניכנס פנים, אנחנו נראה שזה בעצם דיכאון פוסט-טראומטי, זאת אומרת שמדובר בדיכאון שמורכב מאדישות, לפעמים בושה, לפעמים אשמה, כשבעצם עד שלא ניגע בטראומה עצמה, אנחנו לא נצליח גם לטפל בדיכאון. לפעמים זה גם יבוא לידי ביטוי בצורה של תוקפנות, או של כעס מאוד גדול. אם אתם זוכרים קצת את הסרטים של חיילי וייטנאם, כן, החיילים שחזרו פוסט-טראומטיים במלחמת וייטנאם, אז הרבה פעמים רואים שם התקפות זעם בתוך הסרטונים האלה, ולכן התמונה יכולה להיות נורא נורא מבלבלת, אוקיי? עכשיו, אם אני קצת מחברת את זה, בכל זאת, לטיפול דינמי ממוקד, כי הרי הזמנתם אותי פה לאגודה שלכם, זה אומר בעצם שאצל כל אחד מהמטופלים אנחנו נמצא איזשהו חלק דומיננטי אחר, בנקודת זמן מסוימת דרך אגב, זה יכול גם להשתנות בנקודת הזמן שבו אנחנו פוגשים את המטופל, ולכן זה יכול להיות מאוד מאוד מגוון, זאת אומרת אנחנו יכולים למצוא אדם שאצלו ההימנעות היא כרגע במרכז, ההצפה הגדולה, האבל, הדיכאון, הזעם, משבר הזהות, לפעמים נראה גם את כל הדברים ביחד, ואני לא יודעת איך אפשר לבחור באחד מהם, אני מניחה שזה יהיה הדבר שהכי מפריע לבן אדם, אבל צריך לקחת בחשבון שהדברים מאוד מאוד קשורים אחד בשני, והתמונה היא מאוד מורכבת. לא סתם, זה אחד הדברים שקשה לטפל בהם. קשה מאוד לטפל בהם, וגם הרבה פעמים זה מביא למקומות של תחושה של ייאוש, או תחושה של אימפוטנטיות של המטפל, שהוא מרגיש שהוא מנסה כל כך הרבה, ובעצם שום דבר לא זז. אז זה ככה קצת מהתמונה הדיאגנוסטית. אני רוצה רגע, וכאן שהיא הפחות חשובה לי, כן? ומכאן אני רוצה להביא את החלק היותר משמעותי של התמונה הדינמית ושל התהליכים שאנחנו רואים בתוך הטיפול. אז קודם כל אני רוצה להתחיל כמובן מהמילה טראומה, אוקיי? טראומה זאת בעצם מילה שמדברת על, מילה שמגיעה מיוונית מתחום הרפואה, שמדברת על איזושהי פגיעה במעטפת הגוף. פרויד לקח את המילה טראומה ב-1920 ובעצם השתמש בה כמטאפורה כדי להביא את החשיבה שלו על פגיעה במעטפת של הנפש. בעצם כל טראומה שאכן נחווית כן כטראומה, לא כל אירוע חיצוני יהיה טראומטי, הוא יוצר איזושהי פגיעה במעטפת של הנפש, הנפש שלנו נפצעת, אוקיי? ואותה מעטפת שפרויד קרא לה פרוטקטיב שילד, בעצם כבר לא יכולה יותר להגן על הנפש שלנו. מה שמצליח לחדור את הפרוטקטיב שילד זה בעצם אירוע שהוא נחווה כמאוד אלים, ויש בו גורם של הפתעה. עכשיו הגורם של ההפתעה זה לא רק זה שנכנסו למחבלים בבוקר לבית ולא חשבתי שזה יכול לקרות,
או שאימא שלי נפטרה מוקדם יותר ממה שחשבתי שהיא תלך לעולמה. ההפתעה היא, אלמנט ההפתעה היא האם בעצם האירוע יכול לפגוש איזה שהן פנטזיות בעולמנו הפנימי. זאת אומרת, האם יש שם איזה שהן סכמות מסוימות שתואמות את זה. ככל שאין את הסכמות האלה, ככה האירוע יותר טראומטי. כן? כי למשל, כשאנחנו חושבים על המוות של ההורים שלנו, אנחנו יודעים שזה יקרה מתישהו. תמיד זה מפתיע אותנו, אבל קיימת סכמה כזאת בתוכנו. אבל כשאין את הסכמה הזאת, אז הנפש לא יודעת איך להתארגן סביב זה. וזה גם מה שקרה כאן. אני חושבת שלא סתם הרבה אנשים נשארו עם תחושה שאין להם מילים, שהם עד עכשיו לא יודעים בכלל לבטא את מה שעובר עליהם, כי לא קיימות סכמות כאלה בתוכנו שפוגשות את האירועים המזוויעים שקרו. הרבה פעמים אפילו, הרבה אנשים אומרים שזה גרוע יותר מהפנטזיות הנוראיות שיש להם. אז אנחנו יודעים שטראומות כאלה יכולות לפרק כל אחד, וזה דרך אגב בניגוד למה שבהתחלה פרויד חשב ואחרים חשבו בהתחלה. אתם יודעים שהגיעו חיילים מהקרב במלחמת העולם הראשונה, חשבו שיש להם הלם פגזים, קראו לזה הלם פגזים, וחשבו שהם אנשים חלשי אופי. אבל אחרי זה ראו שבעצם זה לא קשור לחולשה, שיש עוצמות מסוימות של טראומה שיפגעו בכולם וינפצו את הפרוטקטיב שילד הזה, את המחסום הזה אצל כולם. ואז פרויד קרא לזה דרך אגב נוירוזות מלחמה, והוא הבחין שיש עוצמות מסוימות של טראומה שיפגעו בכולנו. עכשיו מבחינת ההתפרקות אחרי טראומות כאלה, ועל טראומות כאלה אני מדברת, כן? אז יש את החלקים שהם גלויים לעין ויש את החלקים שהם סמויים מהעין. החלקים שהם גלויים לעין זה הסימפטומים, כן? כמו שאנחנו רואים ב-DSM, ואני אתן לכם גם לקרוא את זה בזמנכם החופשי, שאותם קל לראות. זה הפגיעות לחרדות, זה ההשטחה הרגשית שקיימת, כן? השטחה רגשית כי הדברים הם כל כך בלתי נסבלים שאני כבר לא יכול להרגיש אותם, אז אני מגיע למקום של הנפש מגנה על עצמה בצורה כזאת שהיא משטיחה את הכל. פלשבקים, דיכאון, אוקיי? כל הדברים האלה הם דברים חוסר ויסות, הם דברים שאנחנו יכולים לראות, אוקיי? והם הדברים שהרבה פעמים תופסים לנו את העין ואנחנו מתמקדים בהם, ויש בזה גם הרבה מהטוב, כי אנחנו מנסים להוריד את הסימפטומים, כי הסימפטומים הם כל כך קשים וגורמים לכל כך הרבה סבל שאנחנו רוצים להוריד אותם וגם המטופלים רוצים להוריד אותם. אבל יש הרבה דברים שהם סמויים מהעין שהם לא פחות חשובים, ואם אנחנו לא ניגע בהם, הרבה פעמים אנחנו, גם אם נביא להטבה מסוימת בסימפטומים הגלויים, ההטבה תהיה זמנית או קטנה, לא מספיקה, אוקיי? ומה הם הדברים הסמויים מהעין? הדברים הסמויים מהעין קודם כל זאת הפגיעה ביחסי אובייקט. ברגע שטראומה כזו פוגשת את הנפש שלנו, יש לנו התרסקות של האובייקטים. האובייקט הטוב, זה שתמיד אנחנו משאירים בתוכנו ששומר עלינו, נהרס, הוא כבר לא יכול לשמור עלינו. יש לנו אקטיבציה של פנטזיות ראשוניות, תחשבו שהלא מודע שלנו הרי מלא בכל מיני פנטזיות שלפעמים מופיעים בחלומות, בסיוטים, בחלומות, אבל הם שם קבורים עמוק עמוק וטוב שכך. מה שקורה זה שאירוע כזה מוציא את הפנטזיות האלה ועושה להם אקטיבציה. עכשיו מדובר בפנטזיות אפילו שאין להם מילים, אוקיי? זה פנטזיות שיש בהן חרדות ארכאיות, חרדות של כיליון, חרדות מהסוג הגרוע ביותר שאמורים להישאר בלא מודע. והנה הם, לא רק שהם יוצאים, הם מקבלים ביטוי במציאות החיצונית. זאת אומרת כל הלא מודע והמודע שלנו מתערבבים שם, והמחסום הזה גם ניזוק בצורה מאוד מאוד קשה. ואנחנו רואים גם פגיעה מאוד גדולה בזהות. אם אתם תשבו מספיק זמן עם מטופל שיעיז באמת להגיד לכם מה הוא מרגיש, הוא יגיד לכם שהוא לא יודע מי הוא. הוא כבר לא יודע מי הוא כבר לא יודע, אפילו הזמנים מתבלבלים לו. הוא לא מרגיש את התחושה של העצמי, כן? האסנס הזה, העמוד שדרה הזה שאני מרגיש שאני, הוא כבר לא יודע גם הרבה פעמים
גם תחושת העולם משתנה. אתם יודעים, דווקא אחד הלוחמים הפוסט-טראומטיים מיום כיפור אמר לי פעם, אני מרגיש כמו חייזר שהולך בעולם, זאת התחושה שלי, אוקיי? זאת אומרת, גם החיבור, גם התחושה מבפנים, הכל מתנפץ בצורה כזו שאי אפשר להחזיר את האדם למה שהוא היה. אבל מה שאני חושבת שאפשר לעשות זה לנסות מתוך הרסיסים האלה לבנות משהו אחר. אוקיי? ואני חושבת גם שכשאנחנו מורידים את האשליה הזו, הרבה פעמים אנשים רוצים שנחזיר אותם למה שהם היו קודם, שנחזיר את החיים שלהם קודם. אבל ברגע שהם יכולים להתאבל ולהשלים עם זה שהחיים הקודמים והעצמי הקודם לא יחזור להיות, אז כבר יש איזשהו מקום שמוכן לקבל שיבנה שם איזה עצמי חדש וחוויה חדשה של העולם. אוקיי? וזה דבר שהוא כן אפשרי. אוקיי, אז דרך אגב, בעניין של הפנטזיות האלה שצריכות להישאר תמיד בלא מודע, אם תחשבו על זה, אנחנו הרבה פעמים לא יכולים לדמיין את המוות של עצמנו. ממש לדמיין את המוות של עצמנו, אלא אם כן נתקלנו באירוע שבו היינו בסכנת חיים. זאת אומרת, הדברים האלה הם בעצם דברים שהנפש שלנו לא מסוגלת להתמודד איתם, וכשיש איזשהו אירוע כזה כל כך טראומטי שמתממש בחוץ, אז בעצם אנחנו פתאום חייבים, כאילו מחויבים במרכאות כפולות, כן? אנחנו בעצם לא יכולים להימנע מלדמיין כל מיני דברים שתוקפים אותנו ושמקומם באמת בלא מודע. אז לכן, בלי שאנחנו נתייחס לחלקים האלה, אנחנו לא נוכל באמת לעזור למטופל, והרבה מהמטופלים האלה גם יבואו עם ההרגשה שהם יגידו לנו גם שהם מרגישים שהם או שהם משוגעים, או שהם עומדים להשתגע, וגם מפחדים לחשוף את החלקים האלה. אוקיי? יותר קל לדבר על הסימפטומים, כן, על איזה פלשבק, או על עוררות יתר מכל דבר שמזכיר את האירוע הטראומטי, מאשר לדבר על החלקים האלה. ולכן אני גם מביאה אותם. אז אני חוזרת למה שאנחנו נראה גם בקליניקה. אז כשהטראומה בעצם מנפצת את שכבת המגן של הנפש, אז כל הפונקציות של האגו נפגעות. והן הפונקציות שנותנות לנו גם להרגיש מי אנחנו, הן הפונקציות שגם מאפשרות לנו לחשוב, הן גם הפונקציות שמאפשרות לנו לבסט. אז אני אפרט רגע את הפונקציות. אז קודם כל, הפונקציה הראשונה שנפגעת היא החשיבה הסימבולית. אוקיי? עכשיו, מה זה חשיבה סימבולית? ברגע שיש לי חשיבה סימבולית, אני יכולה לעשות איזושהי הפרדה, קודם כל בין הדמיון, בין העולם הפנימי שלי לבין המציאות החיצונית. ואני יכולה לדעת, למשל, כן, נניח שאני עולה במדרגות והלב שלי דופק במהירות ויש לי את כל הסימנים של סטרס והתקף לב, אבל אני יכולה להבין שאני כנראה מגיבה לאיזושהי פעילות ספורטיבית ואין לי באמת התקף לב. שהחרדה הזאת כנראה מגיעה מבפנים ולא מבחוץ. אוקיי? במצבים שבהם אין סימבוליזציה, אין לי יכולת להבחין מאיפה החרדה מגיעה. האם היא מגיעה מבפנים? האם היא אמיתית? האם היא מגיעה מבחוץ? ולכן התגובה היא אותה תגובה. עכשיו תחשבו, זה נורא. כי קודם כל זה אומר שהכל מתקיף באותה צורה, ודבר שני זה אומר שאיבדתי את יכולת השיפוט. איבדתי את היכולת להבין מה באמת מאיים ומה לא מאיים. וגם כאן הרבה פעמים אנשים יבואו ויגידו שהתחושה היא שהם נהיו משוגעים. אוקיי? שזו תחושה נוראית. דבר נוסף גם, ברגע שאין לנו סימבוליזציה, גם אין לנו יכולת לתת משמעות לדברים. ואם תשימו לב, הרבה פעמים מטופלים פוסט-טראומטיים, הם יכולים לחזור על האירוע, הרבה פעמים בצורה גם לא מלאה, אבל זה נראה כאילו שהחזרה היא repetition compulsion, זאת אומרת, אנחנו לא מתפתחים משום מקום,
אין איזו התפתחות בהבנה, במשמעות של איפה, מה האירוע עשה לי, איך הוא שינה אותי, כלומר כל המשמעויות הן פתאום לא אפשריות, והרבה פעמים גם אין ורבליזציה של האזורים הטראומטיים. באזורים האלה, כן, אם נדבר קצת ביון, יש הרבה אלמנטים בטא, כלומר אלמנטים שהם לא ניתנים להמשגה, לחשיבה. אני רק יכול להרגיש אותם הרבה פעמים בגוף, ואני לא יכול להעביר אותם הלאה. גם יש את האמונה שאף אחד לא יבין אותי, כי מי שלא עבר את זה לא יכול להבין, ואני גם לא יכול במילא להסביר במילים מה אני מרגיש באזורים הטראומטיים האלה. אז לכן תחשבו שבעצם יש כאן גם איזושהי אמונה, איזושהי נפילה מאוד גדולה בתחושה שאני יכול לסמוך על עצמי, שאני יכול לבטא את עצמי, שאני יכול לסמוך על עצמי של מה מסוכן ומה לא מסוכן, שאני יכול למנוע הצפה סתם, נניח אני מריח ריח מסוים שקשור, ריחות דרך אגב זה אחד הדברים שנדבקים הכי הרבה והכי קשה להיפטר מהם, אז שריח מסוים מזכיר לי ומעורר בי את הטראומה ואני חווה אותה כאילו שהיא קורית עכשיו, כן, תחשבו על בלבול הזמנים, אני חווה את הטראומה ריח, רק ריח, גרם לי לחוות את הכל כאילו שזה קורה בכאן ועכשיו, כן, כמה זה מבלבל, כמה זה מפחיד, כמה פתאום אין עבר הווה עתיד, הכל מתערבב. אז אחד הדברים שהנפש עושה זה, אוקיי, אם אני ככה, אז עדיף לי להימנע לגמרי. אני אמנע לגמרי מלהרגיש, אני אמנע לגמרי מגירויים, אני אמנע לגמרי מדברים שיכולים לגרום לי להצפה רגשית, ואז אנחנו מוצאים אדם חלול. אוקיי? אדם חלול רגשית, הוא יכול אולי לתפקד כמו אוטומט, ודרך אגב ראינו את זה הרבה אצל ניצולי השואה, שיכול לתפקד כמו אוטומט, בסדר, הוא הולך לעבודה, יש לו ילדים, הקים משפחה, אבל הוא חלול, אוקיי? לפעמים הם קוראים לעצמם גם אני כמו מת מהלך. אין שם חיי נפש בפנים. אז בעצם המטרה שלנו בתוך הטיפול, היא כל הזמן למצוא את האיזון מחדש בין הימנעות להצפה. זאת אומרת, גם המטופלים ינועו בין הימנעות, בין ניסיון, אפילו בתוך הטיפול עצמו, הימנעות מלפגוש את החלקים הטראומטיים, הימנעות מלחשוב אותם, הימנעות מלהרגיש אותם, לבין מקומות שהם יוצפו נורא, זה גם דרך אגב נורא מבהיל, כי אנחנו לא רוצים לעשות לבן אדם רטראומטיזציה, כן? לגרום לו לחוות מחדש את האירוע, אנחנו תמיד מפחדים מזה נורא, אבל זה יכול לקרות דרך אגב, שאנחנו נוגעים בחומרים האלה. ולכן כל פעם, אחת המשימות הקשות זה באמת כל פעם למצוא כמטפלים את האיזון בין הצפה לבין הימנעות, אבל לא רק אצל המטופל, אלא גם אצלנו. אוקיי? לא רק שאנחנו ננסה למנוע מהמטופל לפעמים להגיע להצפת יתר או להימנעות יתר, אלא גם אנחנו כבולים וגם אנחנו נתונים לאותם תהליכים, גם אנחנו נמצא את עצמנו לפעמים אדישים, מנותקים, לא מרגישים שום דבר, לפעמים מוצפים ביתר הזדהות, כלומר כל זה גם יכול לקרות לנו. ופה המשימה שלנו גם למצוא כל הזמן את המצב הנכון, כי אם אנחנו נהיה ביתר הזדהות, אז אנחנו ניפול עם המטופל לאותו בור שחור ולא נוכל לעזור לו. אם אנחנו נהיה באיזושהי הימנעות יתר, אנחנו גם לא נוכל לעזור, כי אנחנו נהיה בעצם במקום שלא מצליח ולא מרגיש, ובעצם נמצא באיזושהי דיסוציאציה, בדיוק כמו שהמטופל נמצא בה. אוקיי? אז זאת מלחמה שהיא לא פשוטה, משימה שהיא לא פשוטה. הדבר השני, או הנוסף יותר נכון, זו פגיעה ביכולת הוויסות. אנחנו רואים דיברנו על זה שהאגו נפגע, כל המעטפת הזאת, כן, נפגעת, ולכן מה שיש לנו זה תוהו ובוהו רגשי. ואני חושבת שא' כולנו מרגישים את התוהו ובוהו הרגשי הזה, כולנו נעים ביום אחד בין תחושות שלפעמים רצון לאחז באיזושהי תקווה, או אפילו יכול קצת לשמוח ממשהו, או ליהנות מאיזה מאכל טעים, לבין מקומות של ייאוש ודיכאון ומקומות חסרי מילים. אז על אחת כמה וכמה מטופלים שהם פוסט-טראומטיים.
כמו שהמנגנון התקלקל ואני לא יודע לבסט את כמות הגירויים שבאים מבפנים ומבחוץ, או אפילו להבחין מה בא מבחוץ ומבפנים, אז ככה גם המנגנון הרגשי מתקלקל. לפעמים אני יכול למצוא את עצמי בוכה או נכנס לאיזושהי התפרקות רגשית מדברים שהם לכאורה שטותיים, ולפעמים אני יכול להיות אטום לחלוטין במקומות שאני מרגיש שאני הייתי אמור להגיב אליהם יותר. אוקיי, ולכן המקומות האלה של ויסות הם מקומות שצריך לנסות לעזור למטופל לרכוש אותם מחדש. ושוב, אני אומרת, כל הטלטלות האלה גם מופיעות אצל המטפל, לא רק אצל המטופל, גם המטפל צריך כל הזמן לחפש את האיזון גם במקומות האלה של הוויסות. דרך אגב, במקומות האלה לפעמים משתמשים, כן, בגישות של PE, נגיד בחשיפה, כשאנחנו מנסים לבסט טוב יותר את התגובות לגירויים. בגישות דינמיות אנחנו נשתמש בתפיסות אחרות, כן, אנחנו נדבר על כל מיני אזורים שצריך לבנות מחדש את המנגנון, ונשתמש יותר אולי בתפיסה של ביון, באוגדן, במלצר, נורא תלוי באיזה גישה אנחנו מטפלים, אבל הרעיון הוא בעצם רעיון דומה. אוקיי, דבר נוסף שהוא מאוד משמעותי הוא בעצם הפגיעה ביכולת החשיבה, כמו שציינתי בהתחלה. אנחנו נראה שבאזורים הטראומטיים המטופלים, קודם כל פתאום נראה שיבושי שפה. נראה שפתאום התחביר לא בסדר. משהו בבחירת המילים, משהו באינטונציה, משהו במוזיקה. וגם משהו בנרטיב, גם הנרטיב יהיה מין נרטיב כזה קטוע, עם הרבה חורים, פרגמנטרי, אוקיי? עכשיו אתם יודעים שהגישה הנרטיבית בדיוק עובדת על המקום הזה, הגישה הנרטיבית בטיפול בטראומות, היא בעצם אומרת אנחנו ננסה ליצור איזשהו נרטיב יותר שלם, יותר מלא, וככה נעזור למטופל בעצם לעשות איזשהו עיבוד של הטראומה. אז הרעיון הוא באמת נכון, וגם כאן אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים, אבל אין ספק שבאזורים האלה נדרשת עבודה קשה כדי להכניס את החשיבה. זאת אומרת, זה לא מספיק רק לקחת ולרשום עדות, כן? למרות שעדות זה גם סוג של טיפול, של נגיד לשחזר את הפרטים אחד לאחד ולנסות ככה ממקום שהוא פחות, כן, פחות מעורר לשחזר את הדברים ולעשות איזושהי הבניה קוגניטיבית, אלא ממש, ושוב אני מכניסה פה את ביון, כי ביון מאוד עוזר באזורים האלה, להכניס מחדש את מנגנון החשיבה, כלומר להכניס מחדש את פונקציית אלפא, לנסות, ואני מזכירה שחשיבה אצל ביון היא לאו דווקא קוגניטיבית, חשיבה אצל ביון מערבת את הכל, גם את הגוף, גם את הנפש, גם את החשיבה, ולעשות איזושהי אינטגרציה של הדברים, שבעצם גם, האינטגרציה גם באה לידי ביטוי לא רק באירוע עצמו, אלא גם במה היה לפני, מה יהיה אחרי, איך זה פוגש את מערכות היחסים שלי, את העולם הפנימי שלי, את הסלף שלי, את הפנטזיות שלי. זאת אומרת, החשיבה היא חשיבה שבעצם יוצרת קשרים מחדש בכל מיני כיוונים. וזאת משימה קשה. היא לא תמיד אפשרית, זאת אומרת, בטח שלא כשהטראומה טריה, אבל אחד הסממנים לשיפור זה לראות שיכולת החשיבה משתפרת, אוקיי? יכולת החשיבה משתפרת בטיפול, זה אומר שמשהו בפונקציה הזו גם חוזר. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד בהקשר הזה, זה שאנחנו רואים גם הרבה פעמים, כתוצאה מטראומות, איזושהי התפתחות או תפקוד לא זהה של חלקי האישיות השונים. גם כאן, שוב, תלוי באיזה תיאוריה אתם חושבים, אבל זה לא משנה אם אתם חושבים בתיאוריות של סלף שמדברים על חלקים שונים של הסלף, שכל אחד נמצא באיזשהו מקום התפתחותי אחר, והם לא נמצאים כל כך באינטגרציה, או שאתם חושבים נגיד במונחים של ה-relationals, כן, של self-state, של מצבי עצמי, שכל מצב עצמי נמצא באיזה מצב התפתחותי שונה. אז למשל, אצל ניצולי שואה יכולנו לראות הרבה פעמים מצבי עצמי ילדיים, כן, לפעמים ניצול שואה בין 60 או 70,
היה יכול לתת לנו להרגיש שיש לנו ילד בחדר, שיש לו תגובות כמו של ילד בן 5, כי אלה בדיוק החלקים שנשארו שם בגיל 5, אוקיי? לפעמים זה יכול להיות חלקים שעשו רגרסיה, אז אנחנו צריכים לשים לב כשיש לנו מטופל בחדר, אנחנו כל הזמן מדברים עם חלקים אחרים שלו, והחלקים הם לא זהים. לפעמים יהיה לנו שם את החלק של, נגיד יש לי מטופלת שאיבדה אימא בנסיבות מאוד מאוד טראומטיות בגיל צעיר יחסית, והיא בחורה מאוד מאוד אינטליגנטית ומאוד מאוד מצליחה בחייה, ולפעמים יושבת שם אישה בוגרת וחכמה ומבוסתת, ולפעמים יושבת שם ילדה שצורחת ובועטת ככה עם הרגליים על הרצפה ואומרת למה זה מגיע לי, למה זה מגיע לי, כמו ילד קטן שלא מוכן לקבל את המציאות, כן? ילד בן 5. חשוב להתייחס גם לחלקים האלה, כי אלה חלקים שקפאו בגלל הטראומה, או שעשו רגרסיה בגלל הטראומה, תלוי באיזה גיל, כן? אנחנו פוגשים את המטופל. ולעבוד גם איתם. הפערים האלה בין החלקים השונים הם יכולים נורא לבלבל. אבל כמו שאנחנו מחזקים את החלקים, בוא נגיד היותר קומפטנטיים, היותר מפותחים, שעדיין ממשיכים לתפקד, ככה אנחנו צריכים גם לעזור לחלקים היותר אגרסיביים, או החלקים שנתקעו אי שם בהתפתחות, גם הם להתפתח קצת הלאה, אוקיי? כי הם החלקים שנתקעו שם, שקפאו עם הזמן. אז אתם רואים שהאתגר למטפלים הוא מאוד מאוד גדול. לא סתם אמרתי שזה אחד הדברים ואחד התחומים הקשים ביותר לטיפול. ואין ספק שהמטפל פה נדרש גם לשמור על החשיבה שלו, גם כמו שאמרתי לא לקרוס לכתבים, גם זה מאתגר את החשיבה שלנו, יש כל כך הרבה דברים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם, כן, במקביל, דברים שאין להם שם, דברים שאין להם מילים, דברים שהם כל כך ראשוניים, זה באמת מאתגר אותנו מאוד כמטפלים. אבל אני רוצה להזכיר פה עוד דבר שפרנצי הביא לנו, ואחרי זה גם ג'סיקה בנג'מין, שבעצם אחד הדברים החשובים שאסור לנו לשכוח אותם, זה הנושא של לתת הד, לתת recognition לטראומה. המקום של ההד, אוקיי, פרנצי דיבר אותו, ופרנצי שם לב, פרנצי בכלל, פרנצי, אתם יודעים, הוא הגדיר טראומה כאיזושהי חוויה טוטלית, שבה האובייקט האחר יחזב את הילד. אבל הוא יחזב את הילד לא רק בעת הטראומה, אלא גם אחרי הטראומה, בזה שלא ניתנה הכרה, ולא ניתן הד לדברים הנוראים שקרו. ואנחנו רואים שאיכשהו, זה דבר שחוזר על עצמו בצורה, זה תמיד מפתיע אותי מחדש, אבל איכשהו העולם ובני אדם נמנעים מלתת הד. תשימו לב עכשיו נגיד ההכחשה הגדולה שקורית בעולם, וחוסר היכולת להיות במקום אמפתי לטבח הנוראי שקרה כאן. והרבה פעמים אנחנו רואים גם את אי היכולת הזאת עם נפגעי טראומה מינית, עם ניצולי שואה, לקח 40 שנה עד שניתן להם מקום של כבוד ולא מקום של בושה במדינה, אוקיי? הרבה פעמים הסביבה הקרובה מנסה לבוא ולהגיד, אוקיי, אל תחשוב על זה, תמשיך הלאה, אל תחשוב על זה, אין הד לאסון הנורא שקרה. וג'סיקה בנג'מין המשיכה את זה עוד יותר, ודיברה על הרקוגנישן כאיזשהו מקום שהוא כל כך חשוב להחלמה, המקום שבו אנחנו כן יכולים להיות שם גם כעדים בעין, אבל גם לתת הד בהי, לתת הדים בהי, וכן לתת את ההכרה הזאת לזה שבאמת קרה שם משהו נורא זוועתי, חסר מילים, שקשה להתאושש ממנו, דבר שהוא באמת באמת נורא והיום, אוקיי? וגם את זה אסור לנו לשכוח. זה נשמע כאילו מאוד ברור מאליו, אבל לפעמים בתוך כל הדברים ובתוך הרצון הגדול שלנו לעזור למטופל, אנחנו קצת שוכחים גם את המקומות האלה ואסור לשכוח אותם. אוקיי, אז אני רוצה,
עכשיו אפילו להיכנס עוד יותר, כמה עוד נשאר? שלמה, אתה רוצה שנשאיר זמן, שלמה וגילה, רבע שעה לשאלות, או איך... כן, רבע שעה לשאלות זה יהיה מתאים, אולי אפילו קצת יותר. אולי יהיה נכון לעשות פאוזה קטנה עכשיו, אם זה בסדר לך, ולראות מה אנשים חושבים, מרגישים, שאלות, ואז יהיה יותר קל לתכנן. אוקיי. אז אני אגיד שאני נשארתי מאוד מסוקרן לגבי התופעה הזאת של קפסולייטד. זאת אומרת, אנשים נכנסים לטראומה, אבל הטראומה היא קפסולייטד, היא בפנים, היא אולי לא כל כך נראית כלפי חוץ, זה מה שאת אומרת, ורק אחרי כמה שנים זה פתאום יוצא החוצה? לא, לא קשה לזה קצת. התכוונתי. לא, לא לזה התכוונתי. קודם כל זה יכול לקרות שהטראומה לא נראית ואחרי זה יוצאת החוץ, אנחנו מכירים מצבים כאלה, אבל לא לזה התכוונתי באנקפסולציה. באנקפסולציה התכוונתי לזה שאי אפשר לגעת בטראומה. שהטראומה היא עוברת כמו תהליך של, כן, של גולם, היא כאילו הופכת להיות כמו קפסולה בתוך הנפש, שקשה לגעת בה. אם יש סימפטומים או אין סימפטומים, אם רואים על הבן אדם שעבר משהו או לא, זה סיפור אחר, זה יכול להיות גם ככה וגם ככה, כן? יכולים להיות כל מיני מופעים של זה. אבל העניין הוא שאנחנו רואים שהרבה פעמים יש מצבים שבהם אנחנו לא יכולים לגעת בטראומה מיד אחרי שהיא קורית, אלא צריך לקחת איזשהו זמן. כאילו שהטראומה צריכה קצת להבשיל, כמו שהתולעת מבשילה שם בתוך הגולם והופכת לפרפר, אז משהו שם צריך להבשיל עד שאפשר לגעת בטראומה. זה לא אצל כולם כמובן, אין אף אחד שדומה למשנהו, אנחנו יודעים שאנחנו פה, אסור להגיע להכללות, אבל אנחנו כן רואים את זה לא מעט, שלפעמים לוקח זמן עד שאפשר לגעת בטראומה עצמה. שאינטואיטיבית אפשר לחשוב שיש משהו בטראומה שהוא כל כך כואב שהוא לא ניתן לדיבור וצריך לחכות עד שהוא יהיה ניתן לדיבור. זה באינטואיציה אפשר להבין, כאילו משהו עבר איזושהי סגירה, אבל כשאת מדברת זה גורם לי להיזכר או לחשוב על המושג של ויניקוט, האינקומוניקדו, שיש דברים שאולי לא ניתנים לשיח, לא ניתנים לדיבור, שהם כל כך קשים ואיומים, שהם נשארים בפנים. למרות שההתנהגות כפי הנראה, זה מה שאני מבין שאת אומרת, בהתנהגות ברור מבחוץ שיש טראומה, אבל אין אפשרות לדבר וזה נעול. אין אפשרות לגעת בזה. אין אפשרות לגעת בזה לא רק מבחינת, נכון שדיבור זה הכלי של הפסיכואנליזה לעיבוד, כן? אבל אין אפשרות לגעת בזה, ואז באמת זה מוצא את ביטויו בסימפטומים, בגוף. שוב, כאן זאת שאלה האם באמת לגעת בזה זה בהכרח רק דרך מילים, או שאפשר לעשות את זה גם באמצעות, בוא נגיד, כל מיני טכניקות או כל מיני דברים שהם עוקפי מילים, אוקיי? אבל אנחנו ראינו שבמיוחד בטראומות מסיביות, לא כל טראומה, אבל טראומה מסיביות, לא תמיד אפשר לגעת בטראומה מיד אחרי שהיא קרתה. במיוחד ראינו את זה אצל ניצולי שואה, אבל שוב, אני לא יודעת מה אנחנו נראה כאן, ימים יגידו. באמת איזושהי הפתעה ענקית אל מול הדבר הזה. אני הסתכלתי קודם על הצ'אט וראיתי שאין כל כך הודעות בצ'אט, אז אני תוהה אם יש כאן אנשים שככה רוצים לצאת מהקפסולציה שלהם ולשאול את מרלן שאלות. כן, אולי טראומה... כן, לי יש שאלה, סליחה שאני בלי מצלמה. אז השאלה שלי היא כמטפלים וככה אלו שיכולים
מה שנקרא, לאבד יחד עם המטופלים את מה שהם חוו, איך אנחנו יכולים, כי בסוף מה שאנחנו רואים מבחוץ זה את הגורמים החיצוניים, סממנים חיצוניים כמו שאמרת, אבל איך אנחנו כמטפלים יכולים גם להעלות ולגעת בתכנים הפנימיים האלה, של התת מודע, החלקים שהם קשים לאיבוד, ואלה שבעיקר לוקח זמן. אז אומרים שבאמת יש משמעות רבה לפרק זמן, שבו צריך להעלות את הנושאים, כי הרבה פעמים כשעובר זמן זה יכול להיחסם או להיאטם, אם את מבינה למה הכוונה שלי. שיש איזשהו פרק זמן שבו חשוב כמטפלים, העבודה חשובה, כמו... קודם כל, אני לא חושבת שזה מה שאמרתי, זה לא שרק, זאת אומרת, אנחנו לא חייבים מהר להתערב, כי אחרת לא נוכל יותר להתערב, אלא לפעמים דווקא הזמן דווקא כן מאפשר להתערב. נכון, לא אמרתי שאמרת, אלא זה משהו שדווקא הסקתי, או שידעתי מידע קודם, לאו דווקא... לא, ההתערבות המיידית היא כדי למנוע פוסט-טראומה. אולי את מתכוונת לחודש הראשון, שבו אנחנו רוצים לעשות התערבויות מיידיות, כי אז הוכיחו גם במחקרים, שככל שעושים התערבויות בשלב הראשון, ככה מונעים פוסט-טראומה, אבל לא תמיד אפשר למנוע, כן? גם עם כל ההתערבויות, ואני מדברת על המצבים שבהם אי אפשר היה למנוע. הבנתי. אוקיי, עכשיו לגבי החלק הראשון, תזכירי לי אותם את החלק הראשון של השאלה? איך אנחנו יכולים בעצם לגעת באותם תכנים שהם לא נכון, ניתנים נכון, לראייה נכון, מבחינה כן. חיצונית. אז קודם כל אני אגיד ברמה הכי פשוטה זה קודם כל לשאול, זה להעיז באמת לשאול את האדם איך הוא מרגיש, להעיז לגעת, להיכנס לפנטזיות הכי כמוסות שלו, למקומות שהוא מרגיש אולי שהוא משוגע, למקומות שמתבלבלים לו הדברים, להעיז להיות איתו שם במקומות האלה, וגם לתת לו את ההרגשה שזה בסדר, כן? כן. שזה בסדר, שזה נורמלי, ושאתם תנסו באמת לראות איך משפרים את זה ואיך יוצאים משם. דבר שני זה כמו בכל טיפול זה הטרנספרנס, כן? גם הטרנספרנס וגם בתוך החדר וגם כל מיני דברים שהוא יכול לספר על יחסים שהשתנו, מאוד צריכים לשים לב ליחסים עם אחרים, כי היחסים האלה משתנים, אז גם דרך דברים שהשתנו ביחסים עם אחרים, אפשר גם לשים לב לדברים האלה. אני חושבת שזה תלוי בהקשבה, גם בהקשבה שצריכה להיות יותר מחודדת למקומות האלה, וגם ביכולת שלנו, או בחוסר הפחד שלנו לגעת בדברים האלה. גם אם הם לכאורה לא נוגעים בטראומה עצמה, אבל הם קשורים לחלוטין לטראומה. אז אני מקווה שקצת עניתי לך. כן, זו נקודה חשובה של האומץ שלנו כמטפלים, להיכנס למקומות החשוכים יחד איתו. תודה. שמחה. עכשיו אני רוצה גם עוד... כן. אפשר? כן. סליחה? אני לא יודעת, אני לא בטוחה אם, אני לא חוזרת על שאלה שנשאלה כאן, אבל לי עדיין אין תשובה לכך שנגיד כאשר אנחנו רוצים לדובב או לאפשר, כמו שעכשיו אמרנו, שהוא יספר על החלקים הלא מדוברים, ואז נגיד עלולות לעלות תמונות זוועה או הצפה, או משהו מהסוג שפעם היו קוראים לזה דיבריפינג, אז אני רוצה לדעת אם את יכולה לחדד משהו בקשר לזה, איך לא להיכנס לזה כדי שלא לאבד שליטה ולא לגרום נזק. אוקיי, אז זאת שאלה מאוד מאוד חשובה, ואני חושבת שאני טיפה נגעתי בזה כשדיברתי על הצורך שלנו להיות באיזשהו מקום שנע בין הכתבים, כלומר בין הימנעות לבין הצפה. עכשיו, איך עושים את זה? אז קודם כל הרבה בעדינות ובזהירות, אבל אני חושבת שהכי אפשר לתאר את זה בצורה ספירלית.
זאת אומרת, אני חושבת שהתהליך הוא מין תהליך מעגלי כזה, שכל פעם נכנסים איתו קצת לטראומה, יוצאים, נכנסים שוב לטראומה, יוצאים. זה שונה מהגישות הממוקדות טראומה, ששם אתה די מחייב את האדם להיכנס לתוך הטראומה ובעצם לתאר אותה ולהיות איתה עם כל מיני, כן, אמצעים להרגעה, כן, לא משנה אם זה נשימות או הרפיות או כל מיני דברים אחרים או כל מיני טכניקות אחרות של הרחקה. אז שדרך אגב הרבה מהמטופלים לא יכולים לשאת את זה, זה בלתי נסבל, ובגלל זה גם יכולים לעזוב את הטיפול, נגיד. מרלן, אני גם רציתי לשאול, למה בכלל צריך לעשות את זה? האם צריך לעשות את זה בסופו של דבר? אז תראו, אז צריך לעשות את זה כי בעצם כל עוד אנחנו לא נכנסים לטראומה ולא מצליחים לשזור אותה כחלק מעצמי וכחלק מהחיים, היא נשארת כאיזשהו גוף זר בנפש והיא ממשיכה לעשות נזק. אנחנו רואים דווקא שכשאנחנו מצליחים לשזור אותה עם יתר, עם האישיות שלנו, עם החיים שלנו, עם האנשים שמסביבנו, זאת אומרת יש משהו שהוא הופך להיות כאילו לכאורה שהטראומה הופכת להיות גם חלק מאיתנו, אז היא כבר לא, היא לא, בוא נגיד, משפריצה כל כך הרבה רעל לכל כיוון. היא כבר הופכת להיות במקום שאפשר לחיות איתה בלי שהיא תיצור כל כך הרבה נזקים. היא עדיין תכאיב, היא עדיין תגרום לכל מיני מצבי רוח, אבל לפחות היא לא, יהיה אפשר גם להמשיך לחיות במקביל אליה. אז לכן, ותשימו לב שכל הטכניקות וכל הגישות עובדות על העניין הזה של כן, איך, זה נקרא כן לאבד את הטראומה, אבל מה זה בעצם לאבד את הטראומה? זה בעצם איך לקחת את זה ולהפוך את זה למשהו שהוא יותר קוהרנטי עם כל חלקי העצמי שלי, ומשהו שאני יכול בעצם לחיות איתו, ולא הוא איזה גוף זר שאני חייב כל הזמן להימנע ממנו, לא לחשוב עליו, שרודף אותי והוא הופך להיות רודפני, וזה כן מוכיח כמשהו שעוזר להתמודדות עם טראומה. עכשיו השאלה איך עושים את זה? האם עושים את זה כמו הגישות שממוקדות טראומה, זאת אומרת שאני בעצם לוקח את זה ומכריח, או PE, כן, מכריח את הבן אדם דרך חשיפה עם כל מיני טכניקות אחרות של הרגעה, להתמודד עם זה ולהפוך את זה לחלק קוהרנטי, או שאני משתמש בגישות שהן יותר דינמיות או משולבות, דרך אגב אפשר גם אקלקטיות, אפשר כל מיני, כן, ובעצם אני נכנס ויוצא, שזה דרך אגב הפעולה שעשינו הרבה פעמים ניצולי השואה, אוקיי? היה לי ניצול שואה שאמר לי, אני יכול להיות באושוויץ כל פעם רק קצת, אוקיי? וגם המטפל דרך אגב יכול להיות באושוויץ רק קצת עם המטופל. אז כל פעם נכנסנו לאושוויץ, עשינו שם עוד איזה עיבוד של זיכרון ספציפי מאוד קטן מאוד ויצאנו משם. ואחרי זה עוד פעם ויצאנו משם. עד שבסוף, כמו בפאזל, אתם יודעים, כל פעם הוספנו עוד חלק ועוד חלק ועוד חלק ועוד חלק מהפאזל, כולל גם כל ההשפעות, כן, שקשורות גם להווה. אבל מרלן, כאשר את אומרת שאת נכנסת קצת לאושוויץ ועשית איזשהו עיבוד על חלקיק זיכרון, אז למה את מתכוונת עיבוד? את כאילו שאלת אותו איך זה היה נראה, מה ראית, מה עשית, מה אמרו לך, דברים כאלה? תראו, זה גם בניית, מה שאת מדברת זה על בניית הנרטיב. אז זה גם בניית הנרטיב, אוקיי? כי אין ספק שברגע שאנחנו בונים נרטיב, והנרטיב הרי הוא לא זיכרון של אחד על אחד, אנחנו לא, כן, זה לא, תמיד נרטיב זה משהו מהחוויה הסובייקטיבית של האדם, אבל זה לא רק זה, זאת אומרת, אני בתור מטפלת דינמית, גם למשל כיוונתי למקומות שהם אפילו פחות מודעים, כמו למשל הרצון שאולי אלה שהיו איתי שם ימותו כדי שיהיה לי יותר אוכל, אוקיי? או למשל איזושהי התאהבות במנגלה, כן? שהיה כנראה גבר נאה שלבוש בלבן, וגם זה היה שם פנטזיות כאלה, זאת אומרת היכולת להתחבר לכל מיני דברים שהם לאו דווקא רציונליים, הגיוניים, נשמעים לנו אפילו אולי פסיכוטיים, אבל הם חלק מהטראומה, הם חלק מהטראומה, וזה בדיוק המקומות שאני אומרת שאנחנו פוגשים את הפנטזיות הפנימיות שמתעוררות שם,
אז למשל, נגיד הסיפור הזה עם מנגלה, זה למשל, הנה, זה למשל הדוגמה הכי קיצונית שהייתה לי. זה מישהי שהייתה מתואמי מנגלה, כן? וכחלק מתואמי מנגלה הם זכו לאיזה תא מיוחד באושוויץ, זכו לתנאים משופרים, כי הם עמדו לפני נישואים, אז רצו שכמובן הם יהיו במצב פיזי יותר טוב, כמובן שהיא לא ידעה את זה, והיא כנראה הייתה ילדה מאוד יפה, והיא קיבלה הרבה תשומת לב ממנגלה וסוכריות וזה, והיא הייתה מאוד גם אהובה שם בתוך כל התא הזה, קיבלה מקום מאוד מיוחד. המיוחדות הזאת הייתה משהו ולמזלה כמובן היא לא הגיעה לשלב של הנישואים, כן, בבני אדם. אז המיוחדות הזאת נלקחה ממנה ברגע שבעצם היא חולצה מאושוויץ, אוקיי? ולא חזרה. לא חזרה, ואז באמת המקום הזה של המיוחדות והאכזריות השתלבו ביחד בחיים שלה. אני לא רוצה יותר מדי לפרט כאן, למרות שאני לא יודעת אם היא עדיין בחיים, אבל כן, אבל אז אנחנו רואים מקומות שבהם להרגיש מיוחדת, תוך כדי זה שמתאכזרים אליי, זה משהו שמשתחזר גם במהלך החיים, ביחסים שלה, אם זה עם הקרובים לה, אם זה עם בני זוג, זאת אומרת, זה מקבל כל מיני אופנים. מרלן, לזה את מתכוונת כשאת אומרת לאבד, כי אני כל הזמן נורא רוצה להבין מה מסתתר מאחורי המילים האלה, לאבד את הטראומה. למה הכוונה? זה חלק מהעיבוד. בגלל זה אני אומרת, העיבוד הוא לא רק שאני הייתי, כמו בדוגמה שנתתי, ניצולת שואה או מתאומי מנגלה, אלא העיבוד הוא גם איפה זה פוגש אותי בעולמי הפנימי ובעולמי הבין אישי. ולאיזה מקומות זה מתגלגל. שלי כמטפל או של המטופל? של המטופל, וגם המטפל כמובן כחלק מהתהליכים, אבל בעיקר של המטופל. אני אתן לך אולי דוגמה קצת יותר עכשווית. מטופל שבא אליי והרגיש גם בחרדה נוראית, כי יש לו בן שמשרת בעזה, ומצד שני הוא גם צריך לשמור על כן, הוא לא מצליח לתפקד, אבל הוא צריך לשמור גם על הכלכלה והפרנסה של המשפחה ושל יתר הילדים, ובעצם הוא מדבר על אובדן הביטחון, אובדן האמון במדינה וכו', כל אותם הדברים שאנחנו מכירים, אוקיי? אבל כשנכנסים איתו יותר לעומק, מגלים שהחוויה, כן, אותה טראומה של 7 לאוקטובר שפגשה את כולנו, היא פוגשת אותו במקום שמשחזר בדידות נורא גדולה, הוא נמצא במקום של בדידות נוראית בתוך המצב הזה, זה המקום שזה פוגש אותו, זה המקום של העולם הפנימי, אוקיי? ואז מתעורר שם, אם אנחנו נדבר ברמה של יחסי אובייקט, אז מתעורר שם עצמי שנטשו אותו, בדידות נורא גדולה, פחד נורא גדול, זה מתחבר לשם, והכל מתערבב ביחד. אז זה למשל עיבוד, כן? שאנחנו נכנסים למקומות של האינטראקציה הזו שנוצרת בין האירוע החיצוני לעולם הפנימי, ואנחנו יכולים לעבוד עליה, אז אני כבר לא אעבוד רק על חוסר האמון שיש לו במדינה ובעולם וכל הדברים שאנחנו כבר מכירים, אלא הוא ספציפית נפגש עם זה במקום של בדידות וחרדת נטישה, אוקיי? וזה המקום שיצטרך שם גם את העיבוד וגם בוא נגיד את ההרחבה של להבין גם איך זה פוגש טראומות קודמות, איך זה פוגש אותו בהווה, אוקיי? אז אני מקווה שזה קצת... כן. ושאלה אחרונה, אני נורא רוצה להקשיב שוב להרצאה, והבנתי שתהיה הקלטה, כן? ואתם שולחים. כן. תהיה הקלטה והיא תשלח לכל מה שנרשם. כן. מעולה, תודה רבה. אוקיי, אני רואה שיש פה עוד שאלה לגבי התייחסות לרוע. וואו, טוב, הרוע זה באמת, תראו, אחד הדברים שאנחנו רואים, יש פה עוד הרבה דברים שרציתי להגיד לכם, אבל אנחנו לא בטוחה שנספיק, אבל אחד הדברים שגם רציתי להתייחס אליהם, קשור בדיוק לשאלה הזאת.
תראו, כשאנחנו פוגשים את הרוע בעולם, ולצערי אנחנו פוגשים אותו בכל מיני דרכים, ולפעמים אנחנו פוגשים אותו במלוא גודלו, עוצמתו, מה שנקרא, כמו שקרה עכשיו, זה אוטומטית מפעיל את אינסטינקט המוות. עכשיו אני חוזרת לפרויד, כי פרויד, למרות שאתם יודעים, אני חשבתי גם שאני די התרחקתי מפרויד כבר במהלך השנים, אבל בכל זאת אין מה לעשות, אנחנו מאוד מאוד רואים את פרויד וקליין אצל המטופלים האלה. אז פרויד דיבר על זה שיש מלחמה בכל אחד מאיתנו בין אינסטינקט החיים לאינסטינקט המוות, ואנחנו רואים את זה מאוד מאוד חזק אצל המטופלים האלה, כי בעצם החוויה הזו, שהיא חוויה של כיליון, של אכזריות, של רוע בלתי נתפס, אוקיי? היא מתחברת בדיוק למקומות ההרסניים של אינסטינקט המוות, ולכן הרבה פעמים היא חודרת כל כך עמוק, שאנחנו נראה גם אצל המטופלים, גם ממש התנגדות להשתפר. הם לא סתם מטופלים שהם מאוד עמידים לטיפול, כן? כי יש שם משהו שכאילו אינסטינקט המוות יצליח להתגבר הרבה פעמים על אינסטינקט החיים מבפנים, כן? כחלק מההתנפצות הזאת של האובייקט הטוב, ואז אנחנו נראה באמת חוסר יכולת ליהנות, כל מיני סוגים של האנשה עצמית, התבוססות בתוך הכאב ובתוך הדיכאון, כל אלה הם נגזרות של אינסטינקט המוות, שנמצאות גם מאוד מאוד חזק בתוך החדר. ודרך אגב, ברגע האמת, אנחנו רואים שממש מטופלים יכולים ממש לתאר לכם את המלחמה הזאת. נגיד קבאי מהספטמבר 11, כן, סיפר שהוא היה צריך להחליט, הוא היה מוקף בלהבות, והיה בו חלק שאמר, טוב, די, תוותר, תן ללהבות לחלות אותך וזהו, כן, שזה המשיכה לאינסטינקט המוות, ומצד שני היה חלק אחר שאמר, רגע, אבל הילדים שלך מחכים לך, הילדים שלך צריכים אותך, וזה דווקא הדבר שהעיר בו את אינסטינקט החיים, וגרם לו איכשהו להצליח לא להישאב למקום הזה של להיכנע למוות. אז לכל אחד יש אצלנו את המלחמה הזאת, וזה גם משהו מולד, אנחנו יודעים, כן? כל אחד נולד עם אינסטינקט מוות חלש יותר, חזק יותר, אבל כשאנחנו פוגשים אירועים טראומטיים, המלחמה הזאת בתוך החדר תהיה מאוד מאוד חזקה. וחלק מהיכולת שלנו, א' זה גם לראות את זה, כי רואים את זה בטרנספרנס, רואים את זה בכל מיני תהליכים, רואים את זה בכל מיני מקומות הרסניים, זה יכול לבוא לידי ביטוי בהמון מקומות העניין הזה, ואיך מתמודדים עם זה, זה כבר משהו בפני עצמו, אבל אני רק אגיד שמה שאסור לנו לעשות, זה להתחפר בתפקיד של אינסטינקט החיים ולהשאיר למטופל את הרצון ואת המשאלה לאינסטינקט המוות. זאת אומרת שאנחנו אלה שנהיה ממונים על זה שאנחנו נרצה שהוא ישתפר, שאנחנו נרצה שהוא ירגיש יותר טוב, שאנחנו נרצה שהוא יחלים, שאנחנו נרצה שהוא יתפקד, שהוא יתחיל להרגיש, שהוא יתחיל לחיות, כי אם אנחנו נשאיר את הכל אצלנו, אז המטופל בקלות יוכל להתחפר במקום שמשמר את אינסטינקט המוות, את חוסר הרצון לחיות, את חוסר הרצון להשתפר, את המקום של האנשה העצמית והאשמה. אז צריך להיזהר מלהתחפר בתפקידים משלימים. דרך אגב, לארון, מהריליישנלס, יש, ארון שלח לעולמו, יש מאמר נהדר על זה, אבל יש עוד דרכים, אבל אנחנו צריכים להיות בהחלט מודעים לזה, ולפעמים גם לשקף את זה למטופל. אוקיי? את המשאלה הזאת, בוא נגיד, הנגזרות השונות של המוות שבאות לידי ביטוי בחיים שלו כרגע. אז אני מקווה שזה גם נתן קצת תשובה לעניין הזה. היו עוד שאלות כאן? אני אשאל שוב, אני יכולה? כן, בטח. אז תודה. אז אני רגע רוצה לחזור
לדברייך שאת אמרת שאסור לנו להיות הממונים על הרווחה הנפשית שלו ולהשאיר אותו עם משאלת המוות. מה זאת אומרת ממונה על הרווחה הנפשית שלו, ואיך אני כן יכולה להעביר לו שתהיה לו רווחה נפשית? וגם יש לי רעיון על אינסטינקט המוות, שאני חושבת שהוא מתעורר בגלל הבוגדנות של החיים, כי פתאום כל הדברים שהיו לי בטוחים ומובנים מאליהם לא קיימים באופן פתאומי, וזאת בגידה עצומה ושמעוררת המון כעס, ואני רוצה כאילו לתקוף את החיים בחזרה, אז אני ארוס הכל. אין ספק שכעס וזעם זה גם חלק מאינסטינקט המוות שבא לידי ביטוי, ואני לא אמרתי שאני אחראית על הרווחה, אני אמרתי שאני לא אחראית על הרצון לחיות, אוקיי? אני אתן לכם למשל דוגמה ממקום אחר, שדרך אגב אובדנות, שגם קיימת הרבה דרך אגב אצל פוסט-טראומטיים, לצערי, וכשיש לכם מטופל אובדני, אם אתם תהיו אלה ממונים על החיים, אלה שמנסים לשכנע אותו ששווה לו לחיות, שלא שווה לו לפגוע בעצמו, ולהראות לו את כל הדברים הטובים שיש לו, בדרך כלל תשימו לב שזה לא עושה אפקט כמו שאנחנו רוצים, זה דווקא גורם לו יותר להיצמד למשאלות שלו למות, ולרצון שלו למות, כי יש מישהו אחר שמחזיק את זה. כמו שאמרתי, הטראומה גורמת לנו ללכת לקצוות. אם אנחנו נוכל להחזיק את הרצון למות ואת הרצון לחיות, כן? את אינסטינקט החיים ואת אינסטינקט המוות, ונוכל גם לתת לו להחזיק את שניהם, אז הוא יוכל לעשות עם זה עבודה אמיתית, אוקיי? ולהגיע למקום שבו, וכל אחד שעבר טראומה יצטרך להחליט, למקום שבו הוא כן מתגבר על אינסטינקט המוות ובוחר בחיים. וכל מי שעבר טראומה צריך לעשות את הבחירה הזאת. אבל אם אנחנו נחזיק או ננסה לשכנע אותו, אז ככה הוא יוכל יותר ויותר להתחפר בעמדה של הרצון למות. אוקיי? זה נקרא תפקידים משלימים, ולכן אנחנו צריכים להצליח לשחק עם זה, ממש להיות באיזשהו מקום, כמו שוויניקוט דיבר עליו, כן? מרחב מעברי כזה שאנחנו יכולים להחזיק את שני הדברים, כדי שגם הוא יוכל להחזיק את שני הדברים, להתבונן בהם, ובסופו של דבר בתקווה לבחור באמת בחיים. והבחירה הזאת היא בחירה שצריכה להיות שלו. זאת הבחירה שתאפשר לו להמשיך הלאה, עם כל הכאב, עם כל החיים שהשתנו, עם העצמי שהשתנה. כן, תודה. מרלן, יש כאן בקשה למאמרים, אם תוכלי להעביר לנו, ואנחנו נצרף את זה להקלטה ונשלח, אם זה אפשרי. בסדר גמור, אני אעביר לכם את המאמרים אחרי ההרצאה. תודה. דרך אגב, עוד דבר שגם מתבטא לדעתי בככה, אני חושבת איזושהי נגזרת מסוימת של אינסטינקט המוות, זה שבגלל שהעולם הופך להיות כל כך לא אנושי, הרי כל מה שהאכזריות הנוראית הזאת היא מאוד לא אנושית, ובכלל כל טבע האדם פה ניתן ככה בספק איך אפשר שאכזריות ורוע כזה יהיו בתוך בני אדם. אז הרבה פעמים צריכים לשים לב לזה גם, במיוחד בטיפולים שהם, או אצל מטפלים שהם ככה יותר מחזיקים בגישה האנליטית הקלאסית, שלא תמיד הסטינג האנליטי מתאים למטופלים האלה, כי הם צריכים להרגיש הרבה אנושיות בתוך החדר. זאת אומרת, המטפל לא יכול להיות לגמרי מרוחק, או בטח שלא בקשר עין, חייבים פה קשר עין, אפילו מגע, כן? לפעמים חום, אהבה, חיבוקים, שימו לב כמה אנחנו מחבקים אחד את השני בזמן האחרון, כן? חיבוקים, אפילו לפעמים, הרבה פעמים נגיד אצל הניצולים, היינו מכניסים כוס תה, עוגיה, שמיכה, אוקיי? ממש כמו הצרכים הבסיסיים של מאסלו, כדי להצליח להתמודד עם הטראומה הנוראית, הרבה פעמים זה בא לידי ביטוי
דרך החלקים הפיזיים, כן? שלמשל, כשמישהו לפעמים נמצא בתוך המקומות האינסופיים של הכאב או הטראומה, זה יכול לבוא לידי ביטוי בזה שהוא ירגיש פתאום חולשה, בזה שהוא ירגיש פתאום סחרחורת, ואז יש לו את התה והעוגיה, אבל אני אומרת לכם שזה לא רק זה. אני חושבת שזה גם החלק האנושי הזה, הדבר הקונקרטי הזה, שלפעמים נמצא בחדר, השמיכה שהוא יכול להתעטף בה, החום המטפל, לראות את המטפל כבן אדם אנושי, ולא אדם מרוחק וקר, זה גם אחד הדברים שראינו שהם מאוד משמעותיים בטיפול בפוסט-טראומטיים. אני רוצה רגע להגיד עוד משהו שלא כל כך קשור כאן לפסיכולוגיה, אולי זה משהו שיותר קשור לפסיכולוגיה חברתית, ואני גם חושבת המון על הנושא של הרוע הרדיקלי, ואני התחלתי לקרוא קצת על הג'יהאד ועל האסלאם, ואני מבינה שהרוע הזה מתחבר לאידיאולוגיה. זה ממש מזכיר לי את הנאציזם, שהרעיונות של הרוע התחברו לאידיאולוגיה, ואז מי שמפעיל את הרוע הזה לא חש כמוני שאין לי אידיאולוגיה כזאת. וסתם אמרתי את זה. זה מפחיד מאוד. מפחיד מאוד. אשמח מרלן לשאול אותך שאלה המשכית על מה שאת אומרת, שבמצבי התמודדות טיפולית עם טראומה הרבה פעמים נכון, מתאים לחרוג מהנוהל היותר טיפולי, דינמי, אנליטי, עם גבולות, ולתת מקום למשהו יותר אנושי. אז תוך כדי ההרצאה שלך, אני מכיר אותך כמומחית ביון, אז אני שמחתי סליחה? מומחית אני לא יודעת, אבל אני חושבת ביון או עוזר לי בחשיבה, כן. אז אני שמחתי והתפלאתי לגלות שאת מכירה לעומק הרבה שיטות טיפול אחרות. וחשבתי לעצמי, מעבר לזה שזה מעניין, ברור זה מעניין, חשבתי לעצמי, האם הרושם שלך שדווקא בטיפול במצבי טראומה שונים, כמו שפירטת יפה מאוד בהקשר הדיאגנוסטי, האם הרושם שלך שבמיוחד במצבי טראומה יש מקום, יש חשיבות למגוון של שיטות טיפוליות? האם זה הרושם שלך? את יודעת, אתה נכנס פה באמת, בוא נגיד, לתיבת פנדורה. ניסיתי, אתה יודע, לפני כמה זמן, ניסיתי באמת להיכנס גם למחקרים, מה הם אומרים, ולכל הגישות, ובסוף יצאתי יותר מבולבלת, אני חייבת להגיד, כי קודם כל מבחינה מחקרית אני מבינה שמאוד קשה להגיע לאיזושהי באמת הבנה, שוב לא עשיתי עבודת דוקטורט על זה, אבל ממה שכן קראתי, באמת להבין מה עוזר יותר, מה עוזר פחות. הרבה מחקרים מראים שאין הבדל בין הגישות השונות, יש מחקרים שמראים שכן, יש מחקרים שמראים שהגישות הממוקדות עוזרות לטווח הקצר, הדינמי יותר לטווח הארוך. המגוון הוא כל כך גדול שאתה כבר לא, לפחות אני לא הצלחתי להבין אם יש איזושהי תשובה מחקרית. אבל מבחינת, תראה, מבחינת מה שאני חושבת, אני חושבת שהצמדות לתיאוריה או לגישה מסוימת היא גם סוג של הגנה. אני נשאר בתוך המקום שאני חושב אותו, שאני מזוהה איתו, וזה לא קל, דרך אגב, ללכת למקומות אחרים, במיוחד שאתה פחות מכיר את הגישות האחרות ופחות שולט בהן, אבל אני חושבת כמו בכל דבר, ובמיוחד בנושא הטראומה, חשובה גמישות. חשובה אינטואיציה קלינית. אני חושבת שאם אני ירגיש שכן יש צורך במשהו אחר, אני נגיד אישית לא עושה PE למשל, או אני לא מרגישה שאני מומחית בזה, אבל אני יכולה לשלוח למישהו במקביל שיעשה את זה, כן?
או אם אני חושבת שהבן אדם פה לא יכול להגיע למשמעויות עמוקות, הוא לא היה בנוי לזה עוד קודם וגם בטח לא עכשיו, אז אני אעבוד איתו באמת אולי יותר סימפטומטית. אני חושבת שבעיקר חשוב מה שעוזר ומה שיכול לעזור, כי הסבל פה הוא כל כך, שהאנשים האלה הוא כל כך גדול, שבאמת אני לא הייתי רוצה שזאת תהפוך להיות עוד מלחמה על גביהם, איזה שיטה יותר עוזרת ואיזה לא. שלא תהיה פה מלחמה בין גישות ושיטות, אלא שכל אחת תיתן משלה, וגם, דרך אגב, גם הראיתי שגם גישות כמו גישות נרטיביות או PE, הן גם לפעמים מבוססות על רעיונות ומחשבות שיש להן גם עומק דינמי, אז זה לא חייב לסתור. מרלן, הייתי ככה רוצה, אם אפשר לשאול מה קורה, שאנחנו מתחילים תהליך טיפולי בטראומה עכשווית, ומטופל מוצף גם בפלשבקים של טראומה קודמת. באיזה מהשניים מטפל קודם? איזה מהשניים מטפל קודם? אני לא יודעת אם אני יכולה לענות לך על השאלה הזאת. אני חושבת שזה די... שוב, הצורה שאני רואה את העבודה היא צורה פחות מאורגנת ומסודרת, אלא יותר כמו נגיד ב-EMDR ודברים כאלה, אלא יותר ספירלית. אז אני חושבת שאני, כמו בכל עבודה דינמית, אני אדבר, גם אם מדברים על טראומה עכשווית ונשזרו שם חוטים לטראומה אחרת, אז אנחנו נהיה גם בטראומה אחרת וגם בטראומה עכשווית, ונמצא גם את הקשרים ביניהם וננוע ביניהם. אז זאת הדרך שלי, אבל אני יודעת שיש אנשים שעובדים בצורה, נגיד באמת ב-EMDR אתה עובד בצורה מאוד מאוד מסודרת על הדברים האלה, אז אני חושבת שזה תלוי בגישה שאת מאמינה בה ומרגישה נוח איתה. תודה, נתתי חיזוק. דרך אגב, אחד הדברים שחסרים בפסיכואנליזה, אנחנו מדברים על גישות אחרות, זה הכנסת הגוף. תראו, אחד הדברים יש המון דברים שלא הספקתי לדבר עליהם פה, וטראומה היא קודם כל מוצאת את ביטויה בגוף, אוקיי? היא מתבטאה בגוף, לא סתם יש לנו כל כך הרבה סימפטומים גופניים, והגוף, למרות שיש תיאורטיקנים שהתחילו לדבר על זה גם בפסיכואנליזה, גם ביון דיבר על הגוף, גם אוגדן, אבל פחות הם, בוא נגיד, הדגימו איך אפשר להכניס את הגוף לתוך חדר הטיפולים, איך אפשר להקשיב לגוף, איך אפשר לעבוד עם הגוף. ובטראומה יש מטופלים שבאמת הגוף מדבר את מה שהנפש לא יכולה לדבר. אז לפני שיש מילים, צריך לפעמים גם לדבר, להכניס את הגוף לחדר הטיפולים, ופה גם זו שאלה איך עושים את זה. אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים, SE עושים את זה בצורה הכי ברורה, מתחילים קודם כל דרך הגוף, אבל אני חושבת שבהחלט זה גם משהו שאסור להתעלם ממנו, ולפעמים העבודה, דווקא בגלל שאין לנו סימבוליזציה, דווקא בגלל שאין לנו מילים, לפעמים העבודה מתחילה דרך הגוף. אפשר לשאול עוד שאלה? כן, בטח. אתם שנייה את עצמי. אני רציתי לשאול לגבי הקושי באמת לגעת, שהרבה פעמים הולכים סביב הבאר, או איך שאת קראת לזה, נכנסים, יוצאים, או שהאדם הוא באמת, הטראומה בתוך קפסולה, כמו שאני נתת לזה ביטוי, זאת אומרת, או שהוא בהדחקה מאוד גדולה, או שיש פיצול נורא גבוה, לא משנה מה, הרבה פעמים בסופו של דבר לא נוגעים. וכשמתחילים לגעת, לפעמים זה כל כך מעניין, כמו שאת אמרת, שבעצם לפעמים נקטע טיפול, או לפעמים יש רגרסיה, או כל מיני דברים. והפחד שלי תמיד זה איך אני גורמת שלא תהיה חוויה בסוף שלילית. זאת אומרת שהמטופל לא יבוא, זאת אומרת הגיעו אליי מטופלים שאמרו, הייתי אצל פסיכולוגים, הייתי אצל זה, שום דבר לא עזר, וזה לא שבאמת לא עזר, אלא הנפש אולי לא הייתה בשלה לגעת, אולי הם הלכו סביב הבאר והתעייפו כולם,
ואני באמת שואלת איך עושים את זה שאני לא אהיה עוד אחד ברשימה של הנה הייתי גם אצלה וזה לא הצליח, או התחושה היותר כואבת שמטופל הולך עם תחושה שאף אחד לא יכול באמת לעזור לו, כי הוא היה אצל 3 מטפלים, ואצל כולם הוא לא באמת הגיע, ואני רואה שהם נכנסים עם הכאב המטורף הזה, ואני מחזיקה את הפחד לא להצליח גם. ואני שואלת מה עושים, כי זה נורא נורא מאיים. אני רוצה רק לשאול, אפשר לא להצליח מכל מיני סיבות, אבל את מדברת על זה שלא הצליחו כי לא נכנסו ללב הטראומה, כי לא נגעו בטראומה? לזה את מתכוונת? זו התחושה שלי, שבעצם לא נגעו בטראומה, נגעו מסביב, נגעו בסימפטומים. את יודעת, לפעמים יש טראומות, אני לא מדברת על עכשיו, על הטראומה של המלחמה, שכולם יודעים שהייתה, ואז השאלה אם מדברים. אני מדברת על טראומות אחרות, כמו אלימות בבית, או אביוז שהיה, או חוויה טראומטית שהבחור ראה והתבייש בה, כי הוא לא עשה כלום, והוא נמנע, והוא לא עשה, ויש לו פלשבקים. או טראומה ממלחמה שהוא לא דיבר עליה בכלל. ואתה לא ידעת שיש, אבל יש לו התנהגות שהוא מרגיש שלא עוזרים לו, והוא מרגיש שיש משהו עמוק יותר והוא לא מצליח להגיע. תראי, את שואלת שאלה באמת מאוד מאוד חשובה, ואני חושבת שקודם כל היא מבטאת גם את הפחד שלנו כמטפלים, לא לגרום ליותר נזק ולא לעשות רגרסיה. ולכן גם הרבה פעמים התפתחו כל מיני שיטות שלא נוגעות בלב הכאב ובלב הטראומה, אלא יותר מחזקות את המשאבים וכל מיני דברים מהסוג הזה, כדי באמת לא לפרק. אבל אז אני חושבת שהרבה פעמים המטופל מרגיש שהוא ננטש, שהוא נשאר לבד עם הדברים הכי מפחידים, הכי קשים, הכי כואבים, ושאף אחד, כולל גם לא המטפלים, מעיזים להיכנס לשם, שזה רק מוכיח לו כמה זה באמת נורא. כי עובדה, אף אחד לא מוכן להיכנס לשם. אני אתן שוב את הדוגמה של ניצולי שואה, או מלחמת יום כיפור, של כמה הם הרגישו לבד, שאף אחד לא רוצה באמת לשמוע, אף אחד באמת לא רוצה, וגם אם אני אשמיע, אז אולי אני אהרוס את הצד השני. כן, אני אהרוס את המשפחה, אהרוס את המטפל, כי מי יכול, וזה רק מוכיח שבאמת אפשר להתמודד עם הדברים האלה, שזה בלתי אפשרי, והכי טוב שזה יישאר מושתק בתוכי וזהו. אבל אז באמת זה לא מטופל. אז קודם כל אני חושבת שזה העניין של הפחד, אוקיי? דבר שני, יכול להיות שבאמת שאנחנו נכנסים למקומות האלה תהיה רגרסיה ויהיה הרבה כאב. צריכים לראות איך עוזרים, אוקיי? איך, כמו אדם שלמשל, לא יודעת, נתלה ממנו היכולת ללכת, אז הוא לוקח קביים בינתיים עד שהוא יחזור ללכת. אז זה יכול להיות בהגברת המפגשים, זה יכול להיות גם במקביל עם טיפול תרופתי, זה יכול להיות גם עם איזושהי החלטה משותפת, כן, של איך אנחנו נכנסים וכמה אנחנו נכנסים, ושאם אנחנו מגיעים למקום, אתם יודעים פה זה גם השיטות שם לאו דווקא דינמיות, אבל אם אנחנו מגיעים נגיד מ-0 עד 10 ו-10 זה בלתי נסבל, אז אנחנו עוצרים ב-8 או ב-7 והוא מחליט איפה עוצרים, אוקיי? וחוזרים על זה, חוזרים בפעם אחרת, זאת אומרת שהכניסה לשם והיציאה לשם תהיה משהו, בכלל דרך אגב אני שמתי לב שהיכולת להיכנס ולצאת היא גם משהו נרכש שמאוד עוזר להם, כי זה מה שהם גם צריכים לעשות בחיים האמיתיים שלהם, כל פעם להיכנס ולצאת, הרי כשהם נמצאים בתוך הטראומה, מחוץ לחדר הטיפול, כן? אז הטראומה יכולה לתקוף אותם, ויש להם גם כן איזושהי, הם לומדים את היכולת להיכנס ולצאת, כן? זה יכולת שאחרי זה מאוד משרתת אותם, אז הם עושים את זה קודם כל איתנו בתוך הטיפול. ולהגיד לך שיש ביטחונות שאנשים לא יתפרקו ויגיעו למחלקה פסיכיאטרית בגלל זה, אין ביטחונות. אין ביטחונות. אבל אני חושבת, ושוב, זו התפיסה האישית שלי, שאדם כזה למשל, שנניח מועד להתפרקות פסיכוטית, זה יקרה במוקדם או במאוחר. אוקיי? אז אבל שוב, זאת התפיסה שלי כמטפלת דינמית. אני חושב שזה שאנחנו ככה טיפה מעבר לזמן, זה מעיד על הרעב הגדול של האנשים פה כדי לשמוע ולשמוע ולשמוע עוד ולגעת ולשמוע ממך עוד מה אפשר לעשות במצבים כאלה, אבל כבר צריכים לסיים.
כן. אז אני אגיד לך, מרלן, המון תודה, ככה על ההיענות שלך לבקשה שלנו, והנכונות שלך והיכולת שלך ככה באמת להעביר את ההרצאה הזאת ולהיכנס לפינג פונג עם האנשים בצורה שזה הפך להיות חי ונוגע. אז המון תודה, והמון תודה גם לכל הקבוצה. גילה, את רוצה גם להגיד משהו לסיום? תודה רבה לכם. אני רוצה, מרלן, לומר לך המון תודה, ולומר שזו תחילתה של הליכה משותפת. אז תודה, באמת גילה. המון תודה, תודה גם לרינה על השאלות ולאחרות, ואנחנו משתדלים לקיים מפגשים לפחות בטווח הקרוב קצת יותר צמודים, לא רק אחת לחודש, כולם יקבלו כמובן עדכונים. שיהיה לנו סוף שבוע רגוע, שתהיינה בשורות טובות מהחטופים שיחזרו אלינו, שלמים ובריאים, ושכולנו נמשיך לעשות את העשייה החשובה שאנחנו עושים בתחום הטיפולי, כדי ליצור מצב שהטראומות תיעלמנה ולא תישארנה שם. אז תודה, וסוף שבוע רגוע. מרלן, תודה המון רבה. תודה. תודה אני רק רבה. אגיד עוד פעם שההקלטה תישלח תודה רבה. בתחילת תודה רבה. שבוע הבא. מרלן ושלמה, תודה רבה. תחכו, אל תרדו, אנחנו נעבור גם על הצ'אט, יש לך הרבה תודות, מרלן. אני מסיימת את ההקלטה. כן, תודה. תודה תודה רבה לכולם. תודה, לילה אני טוב. אשמח לראות אותך שוב. תודה. לילה טוב.